לספר האחרון שאני כותב לך. אל תתחיל עוד פעם עם הקטע הזה של ספר אמיתי. מה זה מאחרה הזה? אני סופר, אני רוצה לכתוב. ומה זה נראה לך? ציור? רפאל, זה מה שאתה כותב. ואתה עושה את זה טוב. הכי טוב. הכי טוב שאתה מקבל על זה פרס היום. אז אל תזיין לי את השכל, ספר אמיתי. אף אחד לא רוצה לקרוא ספר אמיתי. אמיתי יש בחיים. זה לא משהו. אתה אוהב את הידיים שלי? ואת הרגליים? אתה אוהב את הרגליים שלי? גם. ואת הבטן? ואת הציצי שלי אתה אוהב? הוא לא יודע עם השאלות האלה. אתה בא? לאן? להופעה. לא, אני צריך לעבוד. זה הבכורה. אני לא יכול. אמרתי לך לא להתאהב בי. מאוחר מדי. עטף אותה לאט באצבעותיו ומתח את זרועותיה אל מעל ראשה. ראה הדבר בגופה. הוא נשק בעדינות את צווארה. היא קישתה את גבה, קרחה את רגליה סביבו ומשכה אותו לתוכה. היא ניסתה להיאבק בתחושת ההתלהבות שגעתה בה, אך התחושה הייתה חזקה כל כך שהיא חשה שהיא נסחפת בגאות. ופתאום נעלמו העולם והזמן, ורק הם נותרו. רק התשוקה העירומה שסחפה אותם לעולם אחר. הוא היה חלומה של כל אישה.
אנחנו חצי שנה ביחד, ואני לא מרגישה שהצלחתי להגיע אליך. מסתבר שאני בחורה עם צורך גדול ברוך ואהבה. אני צריכה גבר שיוכל לתת לי את זה. תשתק. אין לך מה להגיד? מה את רוצה שאני אגיד? סיימתי לקרוא את הספר שלך. מהמם. מהמם. הספר הכי טוב שכתבת. ובסוף, כשנפגשים על הסיפון אחרי 4 שנים, והוא אומר לה שהוא אוהב אותה, והשקיעה והדולפינים, איזו רומנטיקה, איזו אהבה. אני בכיתי. תגיד, מי זאת? יפה, אה? חדשה פה. כוכבת פורנו בינלאומית. נוסעת. למקום רחוק. איפה זה יוצא? זה הנהג מונית צריך לדעת, הוא הבעל מקצוע. באמת כוכבת פורנו? אני שחקנית. כשאני מבצעת מציצה, הצופה מתרכז רק בהבעה של העיניים שלי ושל הפה שלי. וזה בגלל שאני קודם כל שחקנית. אתה יודע שהלוויתנים מתאבדים כשמשהו לא מסתדר להם? אבל אני בדיוק הפוך מהלוויתן, כשהם מעוררים אותי. אני לא מפחדת מהכאב, אני... מאמינה בכוחם של החיים. מאמינה בכוחם של החיים? את נשמעת כמו אחת הגיבורות מהספרים שלי. את לא מכירה אותי, אבל אני סופר מפורסם. איזה מין דברים אתה כותב? רומנים רומנטיים. סיפורים על אהבה. אז אנחנו דומים. שנינו מוכרים אהבה. קצת מגוחך, לא?
סופר של רומנים זולים וכוכבת פורנו, מה לנו ולאהבה? אני יודעת שהיא מחכה לי אהבה. כשאני אמצא אותה, אני לא אתן לה ללכת. אני נתתי לה ללכת. הערב כשיצאתי מהבית, היא בדיוק ארזה את הדברים שלה. בחורה עם צורך גדול בחום ואהבה. היא הלכה למצוא את הגבר שיכול להעניק לה את כל האהבה שהיא מחפשת. וזה לא אתה? זה כן. חשבתי ככה. אולי לא. זה לא הזמן להססנות. אם היית גיבור באחד הספרים שלך, היית נותן לה ללכת? סביר להניח שלא. אז מה הוא היה עושה? הוא היה נלחם. הוא היה מחכה לה ליד הדלת, מניח בעדינות, אך בנוקשות את ידיו על כתפיה הרוטטות, מצמיד את שפתיו ליד אוזנה ולוחש לה שהוא הגבר שלה. הוא היה נותן לה להרגיש את אהבתו, את שוקתו, את אהבתו, ואת פגיעותו למרות שניסה להסתיר אותה. הוא היה מנשק את שפתיה וצברה, מוריד לאט את חולצתה עד שזו הייתה מונחת ברפיון על כתפיה, אך לא למטה מזה. עדיין לא. הוא היה גורם לה לחוש את הרעב שהוא חש, כדי שלא תרצה לעזוב אותו שוב. אז למה אתה לא עושה את זה? כי החיים זה לא רומן רומנטי. אתה תתפלא לדעת כמה החיים זה כמו הספרים והסרטים. ואני בתור כוכבת פורנו, אני אומרת לך את זה. טקסי! אז מה החלטת? אתה נשאר כאן עם הבעיות שלך, או שאתה הולך להילחם על אהובתך? יותר קל להתחיל שיחה מאשר לגמור אותה, נכון? גם בספרים זה ככה. אז שלום. שלום. ובהצלחה. עד שהתחיל להרגיש כאב והתעורר, ירח הציף את החדר. זרוע שכבה משותקת, תקועה כמו עוגן ישן תחת גבה. היא הייתה שקועה בחלום בו הגיע מוקדם מדי לנשף ריקודים. תעזרי לי, אמר. וניסה להעלות את זרוע, אך זו שכבה לשם, כואבת, מבלי יכולת להתרומם בעצמה. היא התעוררה ושאלה מה קרה. נרדמה לי היד, הוא ענה, ובשומעו את המילים הללו, ידע כמה זה אבסורד, אבל לא יכול היה לצחוק. איכשהו, במאמץ משותף, הצליחו להרים אותה. לא יכול להיות שזו היד שלי. חשב בשעה שחבטו בה והאיצו בה לחזור לחיים. הם ניערו אותה עד שנעלמו ההקצוצים. הם אמרו כמה מילים, אותם דברים מרגיעים שאנשים שאוהבים אחד את השני אומרים זה לזו, בהתחשב בשעה ובנסיבות הכל כך מוזרות. כל אחד מהם הלך לאמבטיה וטיפס חזרה למיטה, לצד הקבוע שלו. לילה טוב, היא אמרה בפעם השנייה באותו לילה ונרדמה. אולי לתוך אותו חלום, אולי לתוך חלום אחר.
surannée comme une ballerine de l'opéra Garnier, indémodable. Mais surannée, je mise en popeline, sonnée de Mallarmé, peu négligeable. Mais surannée, après le chant du cygne, dépassée. Sure.